האם אתם מוכנים, אחת ולתמיד, לשנות את הדרך שבה אתם מציגים את עצמכם מול מצלמה ומול קהל? אני מאיה בחר, שחקנית ובעלת הסטודיו למשחק ואומנות ההופעה מאז 2010. הסדנאות שלי הן חוויה כיפית ומעשית, בהן אנחנו לא רק לומדים טכניקות, אלא בעיקר מתרגלים אותן דרך הרגליים. אנחנו מתמקדים בבניית ביטחון מבפנים החוצה ומבחוץ פנימה, בהסרת מחסומים, בהרחבת אזור הנוחות וברכישת כלים מעשיים להצלחה. בין אם אתם מתחילים או בעלי ניסיון, הסדנה מותאמת לחוזקות ולאתגרים הייחודיים שלכם וכוללת ליווי והדרכה מותאמים אישית. דמיינו את עצמכם נינוחים, אותנטיים ובשליטה בכל פעם שאתם מופיעים מול קהל או מצלמה. הסדנאות האלה נועדו לעזור לכם לממש את הפוטנציאל שלכם ולהפוך את ההתרגשות לכוח, ביטחון ואותנטיות.